שלום לכולם, וברוכים הבאים להרצאות של השבוע השביעי בקורס מבוא לחומרה למדעים להייטק, חלק א'. בשבוע שעבר אנחנו דיברנו על מודולים, התחלנו לדבר על מודולים, וראינו half אדרים, full אדרים, multiple bit אדרים ומולטיפלקסרים. השבוע אנחנו נמשיך לדבר על מודולים, כאשר אנחנו בחלק הזה, בחלק א', נדבר על דיקודר ואינקודר, בשני רכיבים, דיקודר ואינקודר. קשורים אחד לשני, מבצעים פעולות, אפשר להגיד, הופכיות. ככה בגדול נראה אינקודר ודיקודר, הם מחוברים עכשיו אחד לשני, נסביר רגע מה כל אחד מהרכיבים עושה, ונראה למה אפשר לחבר אותם ככה. אינקודר זה רכיב עם 2 בחזקת n כניסות. במקרה הזה יש לו 8 כניסות, נכון? כל כניסה אנחנו קוראים לה D בתור דאטה, אבל זה פשוט כניסה, זה כמו מה שהיה לנו input במולטיפלקסרים, אם אתם זוכרים, זה דומה. אינקודר ומולטיפלקסר יש ביניהם איזשהו דמיון, אפשר גם לפעמים להחליף רכיב אחד מולטיפלקסר ברכיב אחר אינקודר, נראה את זה בהרצאות הבאות. אבל זה לא בדיוק אותו רכיב. בכל מקרה, אז לאנקודר הספציפי הזה יש 8 כניסות, D0, D1, D2, D3, D4, 5, 6 ו-7, כן? 2 בחזקת N כניסות, ויהיו לו N מוצאים. אז אם יש לנו 2 בחזקת N שזה 8 כניסות, מספר המוצאים כאן יהיה N שזה 3. בסדר? בנוסף גם יש כניסת בקרה, עוד רגע נדבר עליה. מה הרכיב הזה עושה? אז הרכיב הזה בודק באיזו כניסה יש אחד לוגי. בסדר? אנחנו מניחים כרגע, אחרי זה טיפה נעדן את זה, אבל כרגע אנחנו מניחים שבכל רגע נתון, רק בכניסה אחת שלו, של הרכיב אינקודר, אני יכול להכניס אחד לוגי, וכל שאר הכניסות הן 0. אז הוא מזהה באיזה כניסה יש אחד לוגי, ומחזיר את המספר שלה או את הכתובת שלה במוצאים. כאן X'ים זה המוצאים. בסדר? לדוגמה, אם אני מכניס בכל אפסים חוץ מב-D4 ו-D4 יהיה שווה ל-1, כן? אז המוצאים שלו יהיו 1, 0, 0, שזה אם X3 הוא ה-MSB ו-X1 הוא ה-LSB, אז 1, 0, 0 זה 4 בבינארי. זה מה שהרכיב הזה עושה. עכשיו, כניסת ה-enable גורמת לרכיב הזה לפעול. כמו שקוראים לה-enable, אם ה-enable שווה 1, הרכיב הזה פועל. אם ה-enable הוא 0, לא משנה מה יש בכניסות שלו, תמיד רק יוציא 0 ולא יוציא שום דבר אחר. הוא יוציא רק 0, כאילו הרכיב במרכאות קבוי. בסדר? אנחנו גם נראה בהרצאות הבאות למה אנחנו צריכים את ה-enable הזה. הדיקודר זה הרכיב ההפוך לאינקודר. הדיקודר מקבל, הכניסות שלו הפעם, זה x1, x2, x3, יש לו גם enable, בסדר? באותה צורה, אם ה-enable שווה 1, הרכיב עובד, אם הוא 0, הרכיב קבוי, בדרך כלל. הרכיב הזה מסתכל על מה שיש לו בכניסות, ומוציא 1 אך ורק במקום הנכון, לפי הכתובת, שזה המספר הבינארי בכניסה. לדוגמה, אם עכשיו אני אכניס לכאן את מה שהאינקודר מוציא, שזה 1, 0, 0, שוב, X3 זה ה-MSB, X1 זה ה-LSB, אז 1, 0, 0 זה 4 בינארי, אז רק D4 יהיה 1 וכל שאר המוצאים יהיו 0. אם אני אכניס פה לדוגמה 0, 1, 1, שזה 3 בבינארי, אז רק D3 יהיה 1 וכל שאר המוצאים יהיו 0. זה הדיקודר והאינקודר. בסדר? אז הדיקודר עושה בדיוק מה שהאינקודר עושה, אבל הפוך. יש לו N כניסות ו2 בחזקת N מוצאים. ובנוסף גם כניסת enable שהיא הבקרה. עכשיו יש כאן חץ כזה, כי הרבה פעמים אני לוקח איזשהו אות, מעביר אותו דרך אינקודר, ואז מעביר אותו חזרה דרך דיקודר, נראה את זה בהמשך. אבל גם הדיקודר וגם האינקודר הם רכיבים עצמאיים לגמרי. ואפשר להשתמש בדיקודר בנפרד או באינקודר בנפרד. אז למה צריכים את הרכיבים האלה? יש להם הרבה שימושים, אנחנו לא נראה את כולם בקורס הזה. שימוש מאוד נפוץ של הרכיבים האלה זה ב-DAC או ADC. DAC זה
דיגיטל אנלוג קונברטר ו-ADC זה אנלוג דיגיטל קונברטר. אלה רכיבים שלוקחים אות אנלוגי כלשהו והופכים אותו לאות דיגיטלי. במצלמות שבסמארטפונים של כולנו, אנחנו לוקחים אור שהוא מגיע מאיזשהו מקור אנלוגי, כן, זה התמונה שאנחנו מצלמים, והופכים את זה לסט של ביטים דיגיטליים. בכל אחד מהטלפונים שלנו, לפחות בשנים האחרונות, ה-Analog to Digital Converter, כן, ה-ADC, הרכיב שלוקח את המידע האנלוגי והופך את זה לדיגיטלי, מבוסס על איזשהו ADC שמשתמש באנקודרים. בסדר? אנחנו לא ניכנס, לא נלמד את זה בקורס הזה, אבל סתם תדעו שזה שימוש מאוד מאוד נפוץ של אנקודרים ודיקודרים. שימוש נוסף שאנחנו כן נראה בהמשך, זה גישה למערכי זיכרון. ביחד עם מולטיפלקסרים, אנחנו משתמשים בדיקודר ואנקודרים לגשת לזיכרון ולעבוד עם זיכרון של מחשב. נדבר על זה בהרצאות הבאות. וגם כמו שראינו עם מולטיפלקסרים, גם בעזרת דיקודרס אני יכול לממש כל פונקציה שאני רוצה. נראה את זה היום. עכשיו, אז סיכמנו שסוגי הדיקודרים, יש לכל דיקודר, כן, n כניסות ו2 בחזקת n מוצאים, ולכל אנקודר יש 2 בחזקת n כניסות ו-n מוצאים. כן? אז זה אומר שיש דיקודר של 1 על 2, 2 על 4, 3 על 8, 4 על 16 וכו' וכו'. ואנקודר זה 2 על 1, 4 על 2, 8 על 3, 10 על 4 וממשיך. עכשיו אני כבר אומר, בחלק מהספרים גם אנקודר וגם דיקודר כותבים עם הלחלק, בשניהם כותבים עם הכפול, זה לא כל כך משנה, בסדר? זה תמיד הכוונה היא לאותו דבר. דיקודר מקבל n כניסות ויש לו 2 בחזקת n מוצאים, ולאנקודר יש 2 בחזקת n כניסות ו-n מוצאים. ואולי עוד כניסת enable לכל אחד מהם. בואו נמשיך. דוגמה ראשונה שנראה, אנחנו נתחיל עם הדיקודר, כי הדיקודר קצת יותר פשוט למימוש, אז אנחנו נתחיל עם הדיקודר ואחרי זה נעבור לאנקודר. הדיקודר הכי בסיסי והראשון שנראה זה דיקודר 1 על 2. מה זה דיקודר 1 על 2? הכתובת היא משתנה 1 בסך הכל. 0 ו-1. עכשיו יש לי גם פה כניסת enable, אני מזכיר לכם כניסת enable מוודאת האם המכשיר עובד או לא. אז אם ה-enable שווה ל-1, עוד רגע נדבר על הטבלת האמת הזאת, המוצאים יעשו מה שהם צריכים לעשות. אם ה-enable הוא 0, אז לא משנה מה יהיה x1, מה תהיה הכניסה שלי, עצם זה שה-enable 0 אוטומטית אומר למוצאים אתם 0, לא משנה מה קורה. זאת המשמעות של כניסת ה-enable. אנחנו במרכאות בכוח דוחפים אותה לטבלת האמת, בשביל לוודא שאנחנו נוכל לכבות את הרכיב. אז בואו נראה מה קורה כאן. שוב, השורה הזאת אנחנו מתעלמים ממנה כרגע, כי כשה-enable הוא 0, כל המוצאים 0 והרכיב כבוי. אז נסתכל על החלק הזה בטבלת האמת. אם x שווה 1, זה אומר שאנחנו מכניסים את המספר הבינארי, סליחה, אם x1 שווה 0, כן? אם x1 שווה 0, זה אומר שאנחנו מכניסים את המספר הבינארי 0 לכתובות, לכניסה, ואז המוצא d1 צריך להיות 1, ורק הוא. אז ה-d1 הוא 0. אבל אם x1 הוא 1, זה אומר שאנחנו מכניסים בכניסה את המספר הבינארי 1, אז d1 צריך להיות 1, כן? כי זה המספר 1, ו-d0, שמספר 0 צריך להיות 0. זה בדיוק המימוש כאן. אפשר, זו טבלת אמת מאוד מאוד בסיסית, כאן אפשר מיידית להגיע לביטויים. נסתכל על d0, יש לנו רק 1, 1. מה המינטרם כאן? זה x1 גג כפול en, נכון? ו-d1 יש 1 רק כאן, זה אומר x1 כפול en, זה בדיוק מה שכתוב כאן. וזה המימוש. בסדר? אז שימו לב, אם en הוא 0, באמת יש לי 0 כפול משהו ו-0 כפול משהו באנדים האלה, אז המוצאים תמיד יהיו 0. ואם ה-en הוא 1, אז אנחנו תלויים ב-x1. אם x1 הוא 0, אז d0 יהיה 1, ואם x1 הוא 1, אז d1 יהיה 1. זה בדיוק מה שאנחנו רוצים שהרכיב הזה יעשה, המימוש תקין והכל טוב. עכשיו כמובן שאפשר להרחיב את המימוש הזה ישירות, כן? בדוגמה דיקודר 2 על 4, עכשיו טבלת האמת היא טיפה יותר מסובכת, אבל גם מאוד. שוב, אנחנו
כשאנחנו באים לנתח אותה אנחנו נתעלם מהשורה הזאת. השורה הזאת בסך הכל מאפשרת לנו לכבות את הרכיב. אם ה-enable הוא 0, לא משנה מה הכניסות שלי, הכל כאן יהיה 0, כל המוצאים. בסדר? ובואו נסתכל על המיטרמים עכשיו. עכשיו אנחנו מסתכלים על המיטרמים של x2 ו-x1, בהינתן שה-enable הוא 1. כן? אז כל השורות שה-enable הוא 1, נראה מה זה x2 ו-x1. שאני מזכיר שאנחנו צריכים כן להכפיל ב-enable בשביל לוודא שאם הוא 0, אז הכל יהיה 0. D1, סליחה, D0, נתחיל עם D0. D0 הוא 1 רק בשורה הזאת, נכון? אז רק השורה הזאת, זה אומר שאני צריך לקחת את EN כפול למין טרם M0 של x2 x1, שזה בדיוק מה שיש לי כאן. EN כפול x2 גג כפול x1 גג. D1 יהיה 1 רק בשורה הזאת, ובאותה צורה בדיוק אנחנו לוקחים את EN ומכפילים במין טרם 1, M1, אז EN כפול x2 גג כפול x1, כנ"ל עם D2 ו-D3, ש-D2 זה EN x2 x1 גג, ו-D3 זה EN x2 x1. והמימוש יהיה בדיוק כמו מקודם, פשוט עכשיו יש לנו יותר מוצאים, צריכים יותר שערים, ושימו לב שתמיד השערים שיהיו לנו הם יהיו שערי AND ברכיב הזה, כן? והפן-אין שלהם יהיה תמיד מספר הכניסות פלוס ה-enable, שזה במקרה של 2 על 4 זה יהיה 2 ועוד 1, במקרה של 3 על 8 זה יהיה 3 ועוד 1, כן? שזה 4 כניסות לשערים וכו' וכו'. אוקיי. דיקודר 3 על 8 בדיוק באותה צורה, כן? שוב יש לי כאן את ה-enable שאני מתעלם מהשורה הזאת כשאני מנתח, זה בסך הכל לכבות את הרכיב, ואם עושים את זה בדיוק באותה צורה מקבלים את המימוש הזה. קצת יותר ארוך, אבל הוא בנוי בדיוק באותה צורה. יש לי את הכניסות x1, x2, x3, את ה-enable, ושימו לב שכאן לכל השערי n שלי יש fan-in של 4, בדיוק כמו שאמרנו, 3 כניסות פלוס ה-enable, 3 כתובות פלוס ה-enable. יש גם עוד צורות של פעולה עם הרכיב הזה שקוראים להם active low. active low זה מושג שעוד לא דיברנו עליו, אז אני רגע אסביר מהו. Active Low זה מושג שאפשר להצמיד אותו או לכניסה או למוצא. מה ש-Active Low אומר שהכניסה או המוצא מתנהגים הפוך ממה שאנחנו מכירים. מה זאת אומרת הפוך ממה שאנחנו מכירים? הרי כשאנחנו מדברים על קצת enable, אוטומטית אנחנו אומרים, כן, אם ה-enable הוא 1 לוגי, הרכיב יעבוד, ואם הוא 0 לוגי, הרכיב לא יעבוד. זה בדיוק הפוך. בשביל שהרכיב, אם הכניסה של ה-enable היא ב-Active Low, זה אומר שבשביל שהרכיב יעבוד, אני צריך שה-enable יהיה 0. ואם אני מכניס ב-enable 1, אז הרכיב קבוי. עושים את זה פשוט על ידי לשים מהפך בתוך הרכיב מיד ליד כניסת ה-enable. אותו דבר גם אפשר לעשות במוצאים. אם המוצאים הם ב-Active Low, אז המוצאים עושים משהו הפוך במרכאות משהו סטנדרטי שאנחנו מכירים. אם הדיקודר הרגיל, הרי סיכמנו שהוא מוציא 0 בכל ה-D'ים שלו חוץ מ-D1, שהוא נקבע על ידי הכתובות, בהינתן שה-enable עובד. אז אם המוצאים הם ב-Active Low, המימוש לא השתנה, כן? אז זה אומר שכל המוצאים יהיו 1, חוץ מהמוצא שאני רוצה במרכאות להוציא, והוא היחיד שיהיה 0. בסדר? זה פשוט הופך את המשמעות של 0 ו-1. אנחנו לפעמים נצטרך את זה לכל מיני רכיבים, אז רק תדעו שזה קיים, וזאת המשמעות של Active Low. יש מימושים שרק ה-enable הוא ב-Active Low, יש מימושים שהמוצאים הם ב-Active Low, כמובן שבמידה ויש לכם רכיב, אז נתון מהו, האם הוא עובד ב-Active Low או ב-Active High עבור כל כניסה או מוצא. אם לא אומרים שום דבר, הסטנדרט הוא תמיד כמו שאנחנו רגילים, שזה Active High. כן, 0 קבוי, 1 עובד. אוקיי. עכשיו, איך אני יכול לייצר דיקודרים גדולים יותר? אז ראינו מימושים של דיקודר 1 על 2, 2 על 4 ו3 על 8, אבל זה מתחיל להתנפח, נכון? 4 על 16 זה די רציני, שלא לדבר על דברים כמו 5.32 ועוד יותר דברים עוד יותר מדופחים. אז כמו במולטיפלקסרים שראינו שאפשר לעשות בצורה רקורסיבית מימוש של איזה מולטיפלקסר שאנחנו רוצים כרצוננו על ידי מולטיפלקסרים קטנים יותר, אפשר לעשות את זה גם
בדיוק כאן אני אצטרך דיקודרים קטנים יותר ומהפכים בצורה רקורסיבית, ואני אוכל ליצור איזה דיקודר באיזה גודל כרצוני שאני רוצה. בואו נראה את זה בלוח. דוגמה למימוש דיקודר 4x16 בעזרת דיקודר עם 3x8 ומהפך. אז קודם כל אני מצייר את הדיקודר עם 3x8, אנחנו צריכים שני דיקודרים כאלה. עכשיו אני מכניס לדיקודרים האלה לכתובות את x1, x2, x3, כש-x1 הוא ה-LSB, ואת x4 שזה ה-MSB, זה הביט הרביעי, ה-MSB, עבור הדיקודר 4x16, זה הביט הרביעי, אני מכניס לכניסת ה-Enable. לדיקודר העליון אני מכניס אחרי מהפך, כי אני מכניס את x4 גג ל-Enable, ולדיקודר התחתון אני מכניס את x4 רגיל ל-Enable. עכשיו, למה זה נכון? נראה על פי טבלת האמת של דיקודר 4x16. אני מצייר את טבלת האמת. עכשיו אני ארשום איזה D הוא 1, במקום לרשום כל פעם את כל ה-D'ים עם המון אפסים, אני ארשום פשוט איזה D הוא 1, כל שאר ה-D'ים הם 0. כן? אוקיי, אז אני ארשום את טבלת האמת, עוד פעם x4 זה ה-MSB, ו-x1 זה ה-LSB. עכשיו, עוד פעם כל שאר ה-D'ים שלא רשומים כאן הם 0, ומה שרשום הוא 1. אז איך זה עובד? נסתכל קודם כל על x4. x4 קובע איזה מהדיקודרים יעבוד, בגלל שהוא כניסת enable. אם x4 שווה ל-0, זה מה שסימנתי עכשיו בכתום, אז x4 גג הוא 1. אז תראו מה קורה, רק הדיקודר העליון, כן, הזה ששולט על D0 עד D7, פעיל, והוא יוציא 1 עבור D0 עד D7, אחד מהם יהיה 1, תלוי ב-x3, x2, x1. שזה בדיוק החלק הזה בטבלת האמת. נכון? כי x3, x2, x1 מסמנים בבינארית 0 עד 7, וזה יעבוד כש-x4 הוא 0, כי אז הדיקודר העליון הוא enable, והוא עובד. הדיקודר התחתון לא יעבוד, כי enable הוא 0 עכשיו, ולכן תמיד כל המוצאים יהיו 0. D8 עד D15 יהיו 0, במקרה הזה. עכשיו, במקרה ההפוך, כש-x4 הוא 1, אז זה אומר ש-x4 גג הוא 0. ואז בצורה מאוד דומה, רק הפוך. הדיקודר העליון עכשיו קבוי, הוא לא מוציא כלום. כל D0 עד D7 פשוט 0. והדיקודר התחתון עכשיו עובד, כי x4 הוא ב-enable שלו. ואז אחד מהמוצאים, D8 עד D15, יהיה 1. כתלות בכתובות שמופיעות ב-x3, x2, x1, נכון? והדיקודר העליון לא יעבוד. זאת אומרת, D0 עד D7 יהיו 0 תמיד, כי ה-enable שלו הוא 0. עכשיו, D8 עד D15, יוציאו, רק אחד מהם יוציא 1, כן? שוב, על ידי x3, x2 ו-x1, לפי הסדר, כן? 0, 0, 0 זה D8, 0, 0, 1 זה D9, 0, 1, 0 זה D10, וכך וכן הלאה וכן הלאה, שזה בדיוק מה שצריך לקרות. עכשיו, אפשר להמשיך עם הדבר הזה, כן? אני יכול את הדיקודר 3 או 8 לייצר על ידי שני דיקודרים 2 על 4 ומהפך, ואת 2 על 4 על ידי שני דיקודרים 1 על 2 ומהפך, וכמובן גם אפשר להמשיך ולהגדיל את זה. מאוד דומה למוקסים. וככה אנחנו יכולים לייצר דיקודרים בצורה רקורסיבית, באיזה גודל שנרצה. אוקיי, אז עכשיו ראינו איך עושים את זה, כן? אז אנחנו יודעים לעשות דיקודר או במימוש ישיר, או בצורה רקורסיבית עם דיקודרים קטנים, או 1 על 2, או 2 על 4, או 3 על 8. אפשר גם להתחיל עם דיקודרים יותר גדולים, כמו 4 על 16, בשביל לעשות דיקודר של 5 על 32, אבל אם כבר עושים את זה רקורסיבית, בדרך כלל אנחנו נתחיל עם דברים שהם 2 על 4 או 3 על 8, ונשתמש בהם לנפח דיקודרים ולייצר דיקודרים גדולים וגדולים יותר. עכשיו, עוד משהו, כמו שראינו בדומה למוקס, שזה הדבר השלישי, כן, השימוש השלישי בדיקודרים, שראינו בתחילת ההרצאה, גם בעזרת הדיקודר אני יכול לממש כל פונקציה בוליאנית, כמו שאמרנו שהמולטיפלקסר זה במרכאות מעבד לעניים, אז בעזרת הדיקודר אפשר לעשות גם משהו באותו סגנון. איך נעשה את זה? אז בואו נראה דוגמה. אנחנו נממש עכשיו
את הפונקציה הזאת f, כן, שזה נתון, זה המינטרמים, 0, 1, 3, 6, 7, 8, 11, 12 ו-14, את ה-f הזאת. נתון לנו שיש לנו דיקודר 4 על 16 ושערים לוגיים. ובעזרת דיקודר ושערים לוגיים אני רוצה לממש את הפונקציה הזאת. פעם אחת ללא הגבלת fan-in, פעם אחת עם הגבלת fan-in שווה ל-2 לכל היותר. עכשיו שימו לב שהמימוש פה הוא קצת פחות אלגנטי מאשר שימוש במולטיפלקסרים, ואנחנו נצטרך שערים לוגיים בכל מקרה. במולטיפלקסרים ראינו שאם היינו משתמשים במולטיפלקסר שהוא, זה היה 16 על 1, עבור הפונקציה הזאת לא היינו צריכים בכלל שערים לוגיים, רק 0 ו-1. נכון? אז כאן אנחנו כן צריכים, כי זאת, שוב, הדיקודר הוא לא מערכת פעולה שלמה כמו מולטיפלקסר. ראינו שמולטיפלקסר עם 0 ו-1 זאת מערכת פעולה שלמה, הדיקודר הוא לא כזה, אבל עדיין אפשר לעשות משהו. אז בואו נראה איך נעשה את זה על הלוח. מימוש פונקציה בוליאנית על ידי דיקודר. נרשום את הפונקציה, זאת אותה פונקציה שהייתה במצגת. מינטרמים 0, 1, 3, 6, 7, 8, 11, 12, 14. וגודל הדיקודר יהיה על פי מספר המשתנים. המשתנים נכנסים לכתובות. במקרה שלנו 4 משתנים, לכן נשתמש בדיקודר 4 על 16. עכשיו הרעיון, טבלת האמת של הדיקודר זהה לטבלת האמת של הפונקציה על פי המינטרמים. זה חשוב. למה אני מתכוון? בואו נצייר את טבלת האמת של הפונקציה. טבלת האמת הרגילה שאנחנו מכירים. אז טבלת האמת של הפונקציה, דק פה זה מספר דצימלי, כן? זה ה-0, 1 עד 15, זה לא דיקודר. אני פשוט רושם את זה שיהיה נוח לראות. אני רושם את x3, x2, x1 ו-x0, ובמינטרמים הנכונים, 0, 1, 3, 6, 7, 8, 11, 12 ו-14, אני שם 1. עכשיו אני גם רושם את המספר של ה-D'ים בצד, שיהיה לי נוח. זה אומר איזה D צריך להיות 1. D0, D1, D3, 6, 7, 8, 11, 12, 14, לפי מספר המינטרמים. ונוודא שנקבל 1 היכן שצריך על ידי שימוש ב-D'ים האלה. בסדר? הנה הדיקודר, 4 על 16. שם את הכתובות x0, 1, 2, 3. x0 שוב הוא ה-LSB, כמו שמופיע בפונקציה. x3 זה ה-MSB. וכרגע enable הוא תמיד 1. שם שער אור, כרגע אין לנו הגבלת fan-in, כן? ושימו לב שאני מחבר לאור את המוצאים של ה-D'ים הרלוונטיים, מה שצריך להיות 1, שזה D0, D1, D3, D6, 7, 8, 11, 12 ו-14. המינטרמים של הפונקציה. עכשיו, איך זה עובד? שימו לב, אם לפי הכתובות x0, 1, 2 ו-3, כן, x0 זה LSB, x3 זה MSB, אחד מהדים אמור להיות 1, זאת אומרת ש-f, הפונקציה, זה המינטרם הרלוונטי הנכון, אמור להיות 1, אז הוא יוציא 1 וזה ייכנס לאור, ואז, אופה, f, הממוצע של האור יהיה 1. אחרת, לא, ונקבל 0. עכשיו, המימוש פשוט, אבל צריך שער אור עם fan-in כמספר המינטרמים שיש בפונקציה. וזה לא להיות מספר גבוה מאוד, כן? במקרה הזה יש לנו 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, אבל זה יכול להיות גם מספר יותר גבוה. אז איך אפשר לפתור את זה? אנחנו פשוט נשרשר את השער. ראינו כבר שאור אפשר לשרשר להרבה שערים ולעשות fan-in קטן יותר, עבור כל שער בשרשור. אז כיצד נוכל לממש את אותו המעגל הצירופי, כאשר נתון, כי ברשותנו לדוגמה שער אור עם fan-in של 2 לכל היותר, קטן או שווה ל-2. אז כמו שאמרנו נוכל לשרשר. עכשיו יש שתי שיטות, התחלנו לדבר על זה פעם קודמת, השיטות דומות. שיטה הראשונה, אני משרשר את כל השלבים בזוגות, ובמקרה הזה D14 יש לי משהו אחד מיותר, אז אני מעביר אותו ישר לשער אור האחרון. אני חוסך כאן שערים, אבל ההשהיה של D14 לא תהיה זהה להשעיות של שאר ה-D'ים. זאת אומרת, אם D14 יגרום לתשובה להגיע מהר יותר מלכל השאר. וזה לפעמים בעייתי אם רוצים סימטריה. אז אם אני רוצה משהו יותר סימטרי, שלא יהיה איזשהו D שהוא עדיף על ה-D'ים האחרים, אני פשוט אשרשר הרבה שערים ריקים באמצע עם 0. עכשיו, במקרה הזה אני מוודא שתהיה לי את אותה השעיה עבור כל אחת מהכניסות, כן? כל אחת מהכניסות לאור, כל D תעבור את אותה שרשרת, את אותו מספר רמות של שערי אור עד למוצא, כולל D14,
לעומת השיטה הראשונה ש-D14 עברה רק רמה אחת, לעומת השאר שעברו במקרה הזה 1, 2, 3, 4, אבל כמובן שזה מגיע לחשבון שערים, אני צריך יותר שערים. אז זה פשוט תלוי בצורך. אוקיי, אז ראינו איך עושים את זה. כן, ראינו איך עושים את זה, פעם אחת ללא הגבלת פנין ופעם אחת עם הגבלת פנין שווה ל-2 לכל היותר. זה הדיקודר, בסדר? עכשיו, עוד משהו מעניין, אתם זוכרים שבסוף השבוע הקודם אמרנו שדיקודר יכול לשמש כדימולטיפלקסר? אז שימו לב שהדיקודר הוא בעצם מולטיפלקסר, כן? רק צריך לסובב אותו, וזהו. תראו למה. זה דימולטיפלקסר, ראינו אותו בשבוע הקודם. אלה הכתובות שלו, הכניסות, כן? וזאת הכניסה של ה-F. איך הדימולטיפלקסר עובד? אני מזכיר, בכתובות שלו אנחנו מכניסים מספר בינארי, במקרה הזה שתי ספרות, שזה 0, 1, 2 או 3, ובהתאם למה שיש בכתובות שלו, הוא לוקח את הכניסת F ומחבר רק אותה למוצא הנכון. שאר המוצאים שלו יהיו 0. לדוגמה, אם כאן יהיה לי 1 ו-0, S2 שווה 1, S1 שווה ל-0, כן, אז יש לי כאן 1-0 בבינארי, S2 זה ה-MSB, ו-S1 זה ה-LSB, 2 בבינארי, אז זה אומר שה-F הזה יחובר ל-out 2, out 2 יהיה שווה ל-F, וכל שאר האוטים, out 0, 1 ו-3, יהיו עכשיו אפסים. בסדר? אני טוען שהדיקודר זה בדיוק אותו דבר אם אני מסובב אותו ככה. בואו נראה למה. תראו, נתחיל שה-EN הוא 1. אם ה-EN הוא 1, כן, אז נניח שזה זהה למקרה שפה F הוא 1. אז אם ה-EN כאן הוא 1, זאת הכניסה, אז לפי הכתובות שלי, המוצא המתאים יהיה 1, ואנחנו בסדר. בדוגמה שנתנו, 1 ו-0 כאן, עוד פעם, S2 זה ה-MSB, ו-S1 זה ה-LSB, אז לנו 1, 0, אז רק O2 יהיה 1, וכל שאר ה-O'ים, שזה O0, O1 ו-O3, יהיו 0, סליחה, רק O2 יהיה 1, כל שאר ה-O'ים, O0, O1 ו-O3, יהיו 0, והכל בסדר. עכשיו, מה קורה אם ה-EN שלי הוא 0? אם ה-EN שלי הוא 0, הרכיב קבוי. ואז כשאני נותן פה איזשהו מספר, זה לא יעזור, כי המוצא שלו יהיה 0 בכל מקרה. נכון? אבל, תראו מה קורה בדימולטיפלקסר. אם F-in הוא 0, אז נכון שהרכיב עובד כשאני נותן פה איזושהי כתובת. ואם אני אתן פה S2 ו-S1, לדוגמה 1-0, אז O2 באמת יהיה מחובר ל-F. אבל אם ה-F הזה הוא 0, אז O2 יהיה 0. ולכן אם ה-enable הוא 0, כן? זה יפה מאוד שאני לא, כשאני צריך לקבוע לאן הוא יתחבר, אבל הוא בכל מקרה, לא משנה לאן הוא יתחבר, המוצא יהיה 0. והמוצא בכל מקרה 0, אם ה-EN שלי הוא 0. ולכן הרכיב הזה, הדיקודר, יכול להחליף את הדימולטיפלקסר, והם יבצעו בדיוק את אותה פעולה. שזה נחמד. וזה מתחבר למה שאמרנו בסוף ההרצאה של השבוע הקודם, בחלק ב' של השבוע השישי, שדימולטיפלקסר פשוט לוקחים דיקודר, וזה אותו דבר. אז הנה ההסבר. אוקיי, סיימנו עם הדיקודר, עכשיו נעבור לדבר על האינקודר, שזה הרכיב ההפוך שלו, כן? המקודד, אינקודר, כן, בעברית זה מקודד, מבצע את הפעולה ההפוכה מהמפענח, מפענח זה דיקודר בעברית. אז לדוגמה, אינקודר של 8 על 3, אני מזכיר לה, אינקודר יש 2 בחזקת n, במקרה הזה 8 כניסות, ו-n מוצאים, שזה הכתובות, במקרה הזה 3. ותמיד גם יש את כניסת ה-enable, בסדר. אז האינקודר מבצע את הפעולה ההפוכה, כן? אם d0 שווה ל-1, וכל שאר ה-d הם 0, אני מדבר עכשיו רק על מקרה שה-enable עובד, אז אני מוציא בכתובות שלי ב-x3, x2, x1, ש-x3 זה ה-MSB, ו-x1 זה ה-LSB, את המספר 0, כן? כי d0 הוא 1, שזה 0, 0, 0. אם d1 הוא היחיד שהוא 1, אז אני מוציא את המספר הבינארי 1, אם d2 אני מוציא את המספר הבינארי 2, אם זה d3 את המספר הבינארי 3, וכך הלאה וכך הלאה, במקרה הזה ה-d הכי גדול שלנו זה d7, ואז אני אוציא 1, 1, 1, שזה 7.
בסדר? עכשיו, בשביל למצוא את x3, x2 ו-x1, אפשר ממש לעשות את כל המינטרמים, נגיד x3 יהיה 1, 1, 1, 1, אז צריכים לכתוב את כל המינטרם הזה כפול n, את המינטרם הזה כפול n, המינטרם הזה כפול n והמינטרם הזה כפול n, זה יהיה משהו מאוד מסורבל, אבל ספציפית עבור האנקודר הזה יש טריק, כי אנחנו יודעים מראש, הגדרנו, שבכל רגע נתון רק D1 יכול לעבוד, כל השאר יהיו תמיד 0. לכן אפשר להתייחס לזה כמו איזשהו שער אור, כן? כי תסתכלו על x3, אז x3 כאן יהיה 1 רק אם D4 הוא 1, או אם D5 הוא 1, כן? אני הולך לפי השורות, או אם D6 הוא 1, או אם D7 הוא 1. ולכן במקום לעשות את כל מה שאנחנו יודעים דרך טבלת האמת עם המינטרמים, כי יש פה 7 איברים כפול n, זה יהיה די מסובך, אני יכול להשתמש בטריק הזה ולהגיד, בגלל שאני יודע שאלה האופציות היחידות, כן? זה לא כל האופציות של טבלת האמת שאנחנו רואים פה, נכון? אם הייתי רושם פה את כל טבלת האמת, הייתי צריך איזה 2 בחזקת 8 שורות, זה, לא יודע, 256, כן? או משהו כזה, כן? שורות כאן. אז אני לא עושה את כל זה, אני פשוט אומר מראש, x3 יהיה 1 אם D4 הוא 1, או אם D5 הוא 1, או אם D6 הוא 1, או אם D7 הוא 1, שזה בדיוק שער אור, נכון? למרות ש-x3 יהיה שווה ל-D4 ועוד D5 ועוד D6 ועוד D7. בצורה דומה נעשה על x2 ועל x1, נכון? x2 יהיה 1 רק אם D2 יהיה 1, או D3, כן? או D6, או D7. אותו דבר עם x1, כן? זה יהיה על D1, או D3, או D5, או D7. וזה בדיוק מה שיש לנו כאן. כן? D1 ועוד D3 ועוד D5, D7, x1, x2, D2, D3, D6, D7, ו-x3, D5, סליחה, D4, D5, D6, D7. אלה השערי אור שלי. שימו לב שבמקרה D0 לא מחובר לכלום במקרה הזה. כן? זה קורה, אבל זה בסדר. אני לא ממש צריך לחבר אותו למשהו, כי המוצאים תמיד יהיו אפסים. במקרה של D0. עכשיו שימו לב שזה מימוש בלי בורר enable. אם הייתי רוצה להתייחס גם ל-enable, בגלל זה enable פה אגב הוא מועפר. אם הייתי רוצה להתייחס גם ל-enable, הייתי צריך את כל אחד מהמוצאים האלה, לשים פה עוד שער end, כן? ולהכפיל אותו ב-enable. ואז רק אם ה-enable היה 1, המוצא היה באמת תקף, ולידי, באנגלית. בכל מצב שה-enable היה 0, אז המוצאים היו תמיד 0. כי אז היה לי כאן end עם משהו שמוכפל ב-0, עוד פעם כאן היה end עם משהו שמוכפל ב-0, ועוד end עם משהו שמוכפל ב-0. אוקיי. אז זה האנקודר הבסיסי. עכשיו, הבעיה עם האנקודר הזה, שאנחנו מראש מניחים שרק באחד מהדים יהיה לנו אחד כל פעם. אבל במציאות קשה להבטיח את זה. א', יכול להיות שיהיו מעגלים שלא עומדים בחוק הזה או בכלל הזה, ואני לא רוצה שזה יחרבש לי את הרכיב. עכשיו, דבר שני, גם אם אני מנסח מעגל שכן עומד בכלל הזה, עלול להיות מצב שבגלל רעש חשמלי, כן, הפרעה חשמלית, יהיו מקרים שבהם אחד מהדיים האחרים שאמור להיות 0, פתאום יהיה 1 גם. סתם לדוגמה רעש כזה, כשאתם מדליקים נגיד נורת פלורסנט בחדר, שומעים פאק ברמקולים לפעמים, זה איזשהו רעש קיבולי, אשראי, יש כל מיני סוגי רעשים, לא מעניין אותנו בקורס הזה, אבל זה יכול לעשות הפרעות גם בתוך הרכיבים גם בתוך הרכיבים האלקטרונים שלנו. אני לא רוצה שהרכיב יפסיק לעבוד, יתחרבש וממש ישבש את כל הפעולה. אם יש לי מצב שבו בטעות יש לי יותר מאחד בכל הדין, בכל רגע נתון. אז איך פותרים את זה? פותרים את זה על ידי הגדרה של רכיב יותר מתוחכם, priority encoder. ה-priority encoder אומר ככה, יכול להיות שיש יותר מאחד בכל הדין, לא מעניין אותי. אני מסתכל על ה-D שבו יש את האחד המקסימלי. כן? אם לדוגמה יש לי ב-D5 1 וב-D6 ו-7 אפסים, אני אומר, אופה, אז אני מניח שהגיע אליי D5. אם מתחתיו D4, 3, 2 או 1 או 0 יש גם אחדים מדי פעם, בסדר, לא מעניין אותי. אני מסתכל רק על ה-D הכי גבוה. בגלל זה קוראים לזה priority encoder, כן? מסתכל על ה-priority של ה-D. ואני אומר שככל שה-D יותר
גבוה, אז מספר שלו יותר גבוה, אז הוא יותר, הפריוריטי שלו גבוה יותר, העדיפות שלו גוברת. אז זאת הטבלת אמת של ה-priority encoder, כן? החלק הזה לא השתנה בכלל, פשוט כאן, במקום להכריח את כל שאר ה-D'ים תמיד להיות אפסים, אני אומר, אני מסתכל על ה-D המקסימלי שהוא 1. נגיד במקרה הזה, D6 הוא 1, D7 הוא 0, אז אני אומר, אוקיי, אני מתייחס לזה שהגיע אליי 6, גם אם ב-D5, 4, 3, 2, 1 או 0, יש לי מדי פעם אחדים, או אפילו עם כולם אחדים, זה לא משנה, יש פה don't carry. עכשיו, מהו הביטוי הבוליאני של המוצאים במקרה הזה? אוקיי. אז שימו לב שיש פה, זה משהו מיוחד, לא ראינו טבלת אמת כזאת עדיין, שה-don't care נמצא בצד של הכניסות ולא של המוצאים. נכון? אז אני לא יכול סתם להתעלם ממנו, כמו שעשינו כאן, אבל מתעלמים ממנו בצורה קצת אחרת. אז שנייה נסביר מה קורה, מה עושים כשיש don't care בצד של המשתנים שלי. עכשיו, אם יש don't care בצד של המשתנה, אז אני יכול להתעלם ממנו כשאני כותב את ה-min term הרלוונטי. למה? כי אפשר בוודאות לדעת שהוא יצטמצם. תסתכלו על השורה הזאת כאן, יש לי don't care, 0, 0, כן, y שווה 1. מה ה-don't care הזה אומר לי? ה-don't care הזה אומר ש-a0 יכול להיות או 0 או 1, כן? אבל כל עוד a1 ו-a0 הם הערכים שרשומים כאן, שזה 0, 0, אז המוצא שלי צריך להיות 1. לא משנה מה יהיה a2. ובגלל שלא משנה מה יהיה a2, אז אם אני בא לכתוב את המינטרמים של y, שזה המינטרם הזה והמינטרם הזה, אני אקבל a0 גג, a1 גג, a2 גג, והמינטרם הנוסף יהיה a0 גג, a1 גג, a2. אז תמיד ה-a2 הזה יצטמצם, כי הדבר הזה שווה ל-1, נכון? a2 ועוד a2 גג זה 1. תמיד זה יצטמצם, ואני אשאר רק עם החלק הזה, שהוא תמיד יהיה זהה, כן? עבור don't care של a2, אז a1 ו-a0 יהיו זהים, כי אני משכפל את השורות, פשוט פעם אחת אני שם כאן 0, פעם אחת 1, אני אשאר רק עם המינטרם הזה של a1 ו-a0, שזה במקרה הזה 0 גג, a1 גג. אז ככה אנחנו רואים שכשיש לי don't care אני יכול להתעלם מהמשתנה הזה כשאני כותב את המינטרם הרלוונטי עבור הביטוי הבוליאני של המוצא. אז בדיוק בצורה הזאת אנחנו מגיעים לביטויים של ה-priority encoder. עכשיו יש פה הרבה בליעות, כן? אנחנו לא נעשה את זה עכשיו כי זה המון זמן, אבל זה לא מסובך, כן? אבל נגיד נסתכל על x3. אז x3 אני מסתכל נתחיל עם המינטרם הזה. יש לי פה את d7, וכל השאר פה זה don't care. אז אמרנו לפני רגע שאם כל השאר כאן הם don't care, אני מתעלם מהם. אז יש לי את d7 פשוט. עבור השורה הזאת, ב-x3 יש לי d7. רשמתי את d7. הלאה, השורה הבאה, כי אני צריך את כל השורות של האחד, אני מזכיר לכם, נכון? ככה אני לוקח את המינטרמים, מחבר אותם, וזה ה-sum of product שלי. השורה הבאה, יש לי d7 0, d6 1, וכל שאר ה-D'ים הנמוכים יותר, הם מ-D5 עד D0, הם don't care, אז אני יכול להתעלם מהם. אז אני מסתכל על המינטרם רק של שני המשתנים האלה, כן? שזה יהיה D6, Q1, כפול D7 גג, Q0. בסדר? ככה אני ממשיך הלאה. על כל האחדים, אז בשורה הזאת של X3, יש לי D7 גג, D6 גג ו-D5, ובשורה האחרונה יהיה לי D7 גג, D6 גג, D5 גג ו-D4. זה בדיוק מה שכתוב פה. ועכשיו עם זה אפשר להתחיל לשחק, לעשות משפטי האבזורפשן. כאן הרי D7 ועוד D6, D7 גג. אפשר במשפט האבזורפשן לצמצם את הביטוי הזה. ככה אני ממשיך הלאה והלאה, ובסוף זה מה שנשאר לי. אותו דבר עם שאר ביטויים. כן, אני אעשה בדיוק את אותה דרך. לדוגמה על X2, אז יש לי עוד פעם את D7, שזה השורה הזאת. השורה הזאת זה D6, D7 גג. כן? אז השורה הזאת יש לי D7 גג. D6 גג, D5 גג, D4 גג, D3, זה מה שכתוב כאן. והשורה הזאת זה D7 גג, כל הגג עם ה-D3 גג, ואז D2, שזה השורה הזאת. שימו לב, אני בכל שורה מתעלם מכל מה שהוא don't care. עוד פעם, צריכים לשחק משפטי הבליעה וכל אלה, וזה מה שמקבלים. כנ"ל עם X1, זה הביטוי שמקבלים. בסדר? וזה ה-priority encoder שלנו.
כמובן שאפשר לעשות את זה לכל priority encoder בכל קודר. אוקיי, אז זהו. סיימנו את החלק הראשון, דיברנו על דיקודרים, אינקודרים, ובאינקודר על האינקודר הרגיל והפריוריטי אינקודר. בחלק הבא, חלק ב', אנחנו נדבר על מודול נוסף, שהם לצ'ים. לצ'ים זה נועלם בעברית. זהו, אז עד אז, תודה רבה, ולהתראות.